אורש פידו. אני אומר לכם, היינו פה, שלא יגידו, לא ידעתי, לא עושה. ממשיכים לגן של ראש פינה, חבר'ה, זה עוד 20 מטרים, אז הייתם פה 20 מטרים, כולה. אני גם רוצה פה 5 מטר, בוא נעדים את זה. לא היה לו חדשות הספורט או איזה יציא העיתונות? אז זה נשאר לשאול או לא? אנחנו מזמינים אותך. אלינו, דגש על ה... נו. אלינו לחדר. כן.